בלוביר, אני רוצה שתטפס עד הסוף, עד למעלה. קדימה, בכל הכוח. הגעת? יפה. תן לי משיכה קלה. תודה רבה. ברוכים הבאים לחמת גדר. תודה רבה לבלוביר. אני רוצה להמשיך ולספר לכם, כאן בחמת גדר התוכים שלנו מסתדרים לגמרי לא רע אחד עם השני. אבל לאחרונה פרץ ויכוח בין שניים מהם, הם מתווכחים מי הוא התוכי המהיר ביותר באתר. ראשון הם מתווכחים, והוא רקס. רקס הוא החלאה בין שני סוגים שונים של תוכי המקאו, זו הסיבה שהוא צבעוני ויפה כל כך. רקס, אתה תיגש לפה, בבקשה. מולו תתמודד לוסי. רקס מוכן, יפה, תתכונני גמה. זנב במקום? יפה. למקומות. ריקון. צו! ורקס פותח בצעד הענק ולוסי אחריו. יפה מאוד, זה אומר רוצה בואו נראה מי ינצח. קדימה רקס, קדימה לוסי, עד הסוף בכל הכוח. בהחלט מגיעות לרקס מחיאות כפיים. אבל רגע אחד. אני רוצה לתת ללוסי הזדמנות נוספת אולי לנצח. אבל לא די במחיאות כפיים. גם רקס וגם לוסי מזהים את שמם. בואו ננסה לעודד אותם בשם שלהם ונראה מה קורה. והפעם לוסי, בכל הכוח, עד הסוף. מוכנים? למקומות. איקון. צור, אפשר לעודד. קדימה רקס, קדימה לוסי. בואו נראה קצת את לוסי לסופים מהסלמה. קדימה עד הסוף. ויכול לפעול אני רואה שרקס בכל זאת מנצח. אנחנו נודה בשלב זה ללוסי, נשוב אליה בהמשך. אני רואה שמישהו כאן קפץ לביטול קטן. אוקיי. רקס הוא לא האצן המהיר ביותר, לא רק האצן המהיר ביותר, אבל הוא גם התוכי החכם ביותר. ואת חוכמתו הוא ישמח להציג לפניכם בעזרת לוח ההרכבה שלו. רק לפני כן אני רואה שהשארת קצת בלגן. קדימה, סדר הכל. יפה מאוד רקס, תסדר הכל. ואחרון חביב. תודה רבה לך. תודה רבה. אז בבקשה, זה לוח ההרכבה של רקס. בואו נראה מה יש לנו כאן. ריבוע אדום. רקס, הריבוע הולך מכאן לכאן. בבקשה, תתחיל. כוכב צהוב. ומשושי כחול. שימו לב, רקס יודע את העבודה, הוא יודע מה לעשות. תודה רבה. אבל ככה, לפי הסדר, כל אחד יכול. בואו ננסה לבלבל אותו קצת. את המשושה הכחול אפשר להניח כאן. את הכוכב הצהוב עם כל השפיצים והפינות, בקלות אפשר להניח כאן. רקס, מה שעליך לעשות זה לקחת את הריבוע מכאן לכאן. לא בעיה, בבקשה. עזוב את הכוכב, רקס. רקס, הקהל ממתין. תשמע, אתה עושה לי קצת פדיחות, שים לב, פעם אחרונה. קח את הריבוע מכאן לכאן, מכאן לכאן, ונסגור עניין, אז בבקשה. אחרי הסבר כזה ארוך, רקס ודאי יודע מה חייב לעשות. רקס תמיד עושה מה שהוא רוצה. ועם רקס כזה חכם, יש לי בשבילו מבחן נוסף, זהו מבחן הכוסות. לצורך זה יש לי 3 כוסות מתכת.